גם פה, אחותי, נעמי תגידי שלום. שלום. כמו שאת מכירה אותי מהיוטיוב, אותה מהטיקטוק ומהאינסטגרם, אנחנו עושים מכירה בבית ספר שנקרא בחולון. אנחנו עושים מכירה לשכבת ו' ויש לנו מסיבת סיום, ואנחנו ממש, אם תבואו ואתם ותקנו, אנחנו נודה לכם. נודה לכם מאוד. עכשיו אנחנו נראה לכם מה יש פה. יש פה טרופיות, ופלים, ממסטיקים, יש פה מלא. עוד ופלים כאלה, ופלים כאלה פשוט, חמצוצים, כדורי שוקולד וכל השטויות האלה. יש פה פיצה, יש פה כזה. פיצה אין הרבה. יש פה כזה, יש פה מאפים, יש ופלות כאלה, כדורי שוקולד ויש צמידי סוכריות, צמידי. לפני שאני אומרת לכם, בואו. עכשיו אנחנו נכתוב לכם פה את אנחנו נכתוב לכם את הכתובת בתיאור. ביי. מה הכתובת? תבואו. וואו, תראו, ויש עוד. הכל טעים בהבטחה. אני הולכת להראות לכם עוד. לא, אודליה עובדת עד 1 בלילה. אני לא יודעת מה הולך פה. שכאילו לי אין עבודה, אני ילדים, אני בית. שלום. למטרה טובה, קפה של קר לכיתה ו', מסיבת הסיום. בואי תתרמי 2 שקלים. לא הבנתי, אני גם... אני יודעת, אבל צריך לתרום פה, כי אנחנו במצב קק. אני יכולה לתרום כליה? לא, זה עזבי, אין לנו מה לעשות עם זה למאפטר ולמפיק. שלום וברכה, בואו לקפה של קר. עכשיו, בואו בהמונכם, זה למטרה טובה. בואו לקפה של קר, זה למטרה טובה. לקפה של קר זה למטרה טובה.